אם אתה עובד במשרד, אתה במטריקס, אתה חייב לעבוד במחשב, אתה חייב לעבוד במחשב מתאילנד. אתה חייב להיות נווד דיגיטלי, ובעל עסק עצמאי. אתה גם לא יכול לעבוד אצל אף אחד אחר, אתה חייב לעבוד רק בשביל עצמך. כל מי שעובד, כל מי ששכיר הוא אפס, כי הוא עובד על החלומות של מישהו אחר. אז אני יכולה להגיד מהצד השני, שזה גם לא בהכרח נכון, אתה יכול להיות שכיר, שיש לך חיים הרבה יותר נוחים ומסודרים ושקטים, ואתה יכול להיות הרבה יותר פנוי לתרגולים, לימודים, לדברים שיכולים לפתח אותך. שוב, אני חושבת שבסוף אנחנו באות להגיד שיש אין סוף של דרכים, ואנשים, כאנשים אנחנו מאוד מנסים, אוקיי, יש א', ב', ג', וזה הדרך, וככה אנחנו נעשה, ואנחנו נגיע לחופש, לשחרור מהמטריקס, אבל בסוף החיים הם כל כך מורכבים, כל אחד מאיתנו הוא כל כך שונה, נכון, יש לנו תודעה קולקטיבית, נכון, אנחנו מאוד גם דומים, אבל בסוף החיים הם הרבה חלקיקים קל לנו לפשט את הדברים, אבל זה לא ככה במציאות. אתה לא יכול כאילו בהכרח לחשוב, אוקיי, אם אני אעשה א', ב' וג', אוקיי, אז אני אהיה חופשי, זה כאילו, אני חושבת קצת יותר ניסיון של הדתות אולי לעשות, כדי להנגיש את הדברים לאנשים. מצד אחד קל באמת להאשים את הדתות באמת שלטו הרבה שנים, אבל סך הכל המסר של הדת, המסר של האמונה, הוא הכי אנטי-מטריקס, כי הוא אומר, אתה לא הגוף שלך, אתה לא נמדד בהצלחות הגשמיות, אתה נשמה אינסופית בלתי נגמרת. אז בעצם הם כאילו במטריקס הדעת, אבל מצד שני, זה הדבר הכי משחרר שיש. להאמין שאתה לא תלוי, אוקיי? וגם אם עכשיו אני אמות, הנשמה שלי לא מושפעת מזה, הנשמה שלי היא נצחית, לכן כל הדברים האלה לא משנים. האם אני עשיתי כסף, האם אני רזה, האם קיבלתי מעמד, האם כל הדברים האלה, זה בעצם המטריקס, ואז פתאום הדת אומרת, אתם משוחררים מכל הדברים האלה, אתם נצחיים, אתם מעבר לכל העולם הזה. אז זה זווית מעניינת על הדת, שאפשר לתת לה גם הרבה קרדיט וגם הרבה ביקורת על הנושא הזה. סך הכל אני חושבת שאחד המסרים שאני מנסה להעביר לעולם הזה בכללי, גם דרך הפודקאסט הזה וגם באמת הוא כמה שהרבה יותר משנה מה הולך לך בפנים מאשר בחוץ. לדעתי, מים מבורכים ואני אברך עליהם ואני אאמין שהם באו מהמעיין הקדוש של ההימאליה או משהו כזה, ואני אשתה אותם, אני חד משמעית יקבל מזה הרבה יותר אפקט. כמו שאם אני אאמין שהמים האלה מלאים בכלור ובפלוריד, ושהממשלה מרעילה אותי, ושאין מה לשתות, ואם אני אשתה את המים האלה, גם בהכרח הם יזיקו לי. המים הם לא משנים, המים הם המים. איפה אני, איפה תודעה? בעצם אני רוצה להגיד כן יש ערך, שכן יש משמעות, שכן יש השפעה של התדר הפנימי, של השפה הפנימית שכן מדברת על עצמי, איך אני חושבת, מה אני בוחרת לחשוב, התפילה שלי זה מה שאני עם השנים למדתי בה המון כוח. גם כן יש משמעות לסביבה החיצונית, כן יש משמעות לאנשים שסביבי, כן יש משמעות לזה שאני אשהה בטבע או שאני אהיה בדירה שלי. שוב, אני חושבת ואני מכירה גם אנשים שחוו התעוררויות, הערות, או איך שלא נקרא לזה, בתוך דירה, בתוך עיר, וזה דבר שהוא קורה, וזה קיים, אבל יש ערך לשהייה הזו בטבע. אני יודעת כשאני נמצאת בטבע, מערכת העצבים שלי נרגעת, התנודות של התודעה שלי יורדות, המצב רוח שלי עולה, אני הרבה יותר חיונית, אני ישנה יותר טוב בלילה, זה כן בסוף איזשהו מעגל שהוא משפיע עליי. היה לנו גם איזשהו ויכוח על העניין של האוכל, כן? ואם אני אוכל הרבה סוכר, ואם אני אוכל הרבה מוצרים מעובדים, אני ירגיש פיזית לא טוב, המצב רוח שלי יהיה מאוד תנודתי, האנרגיה שלי תהיה מאוד נמוכה, אני רוצה שאם אני אזין את עצמי במזונות שהם טובים והם מזינים, אז אני פיזית ארגיש יותר טוב, התודעה שלי תהיה יותר צלולה, יהיה לי יותר אנרגיה לעשות את המשימות שלי בעולם, וזה גם נקודות שהן חשוב. יש אנחנו באות לדבר, בסוף אנחנו כביכול לא מסכימות, אבל אנחנו מסכימות על זה שיש את הרובד של אני משפיעה על הבחוץ, אבל כן גם הסביבה משפיעה עלינו. זה איזושהי דינמיקה. אי אפשר באמת לדעת, גם לא צריך לדעת הכל בעיניי בחיים, אבל יכול להיות שהטבע טוב לך, כי קראת פעם מחקר שאמר שהטבע טוב, ואחרי בגלל זה טוב לך. ויכול להיות שהסוכר לא טוב לך, ואת מרגישה אותו בגוף, בגלל שאת יודעת שהסוכר הוא לא טוב. מבינה? כאילו, מאמין לא מפחד. זה הרי משפט קלאסי. מי שבאמת, זה לא מטריד אותו הדברים האלה כל כך. כאילו, אם אני עכשיו, אני חולה, יש לי בעיית עור, אני לא מזדהה עם הגוף שלי כמו 100% אני. אז זה פחות מטריד אותי. מבינה? כאילו, ברור שזה קשה ויש סבל, זה נירוטרנסמיטרים וזה חוויה נירולוגית. כל הדברים האלה. הגוף לא מבדיל בין מציאות ללא. בחוויה החושית. ברור.
אבל זה גם ממש ממש תלוי איך אתה מסתכל על החיים. כאילו, אם אתה מאמין בהמשכיות מסוימת, אתה מאמין בזה שאתה נצחי, או אם אתה מאמין שאתה רק הגוף שלך. באמת, זה חוויית חיים מאוד מאוד אחרת. זה כבד, אה? זה כבד, זה נושא סופר כבד. בטוחה שמי שנגיד לא מאמין, עכשיו מקשיב לנו ואומר, טוב, הם שתי פסיכיות, מה זה מעניין? בוא נלך לשמוע איזשהו פודקאסט על נירולוגיה של המוח, איך לבנות סינפסות חדשות, איך ליצור רגלים בריאים. עושה פה הכללות שקשה לי איתם. זה מדובר הרבה לפניי, שזה כמו כלי רכב, שאת רוצה לשים לו את הדלק הנכון, כדי שהוא יהיה הכי יעיל ויעשה את העבודה שלו כמו שצריך. כדי לעשות את זה, אני צריכה שאת הגוף שלי, שהוא יהיה טוב, שהוא ירגיש טוב, ואני צריכה אותי, אז זה לא בהכרח מגיע דווקא מהפיזיות. אבל מה עם הגוף שלך? נטו הקרנה של הפנימיות שלך. מה עם הגוף שלך? אין לו שום... מה אם אין חומר? באמת חומר. יש רק סימולציה שהיא מהראש. ואם אתה תאמין שתהי בריאה, תהי בריאה, ואם תאמין שתהי יכולה, תהי יכולה. זה די טריפי וזה די כאילו חומרים מתקדמים שלא כל החיים הם מושלמים, ברור שיהיה עניינים והחיים הם מורכבים. מה שאת יכולה להטיב, למה לא? זהו, אין ספק, זה גם מאוד אינסטינקטיבי שתמיד נרצה שיהיה טוב. אבל את יודעת, מאמינה שכן בא לו להתנסות פה בכל מיני שיעורים, דווקא לא להזדהות איתם, ודווקא לראות כל פעם את הקלפים האלה של הדברים הפחות טובים, לא להזדהות, לחוות אותם, ללמוד מהם ולהמשיך הלאה, ודווקא ליצור את ההפרדה ביניהם, זה נראה לי ממש חלק מהדרך ומהשיעור, גם כאילו תוך בחיים הקטנים האלה, תוך כדי כל פעם לעשות את ההפרדה הזאת, וגם כאילו לאורך העולם הרחב של היקום. עוד פעם ועוד פעם, ואני כן חושבת שבאנו להתנסות פה בכל מיני מצבים גם פחות פשוטים. סך הכל, למה יש לנו בחירה? למה אנחנו פה בשביל איזושהי ניסוי וטעייה ותיקון? היא חדשה, באמת אנחנו צריכים לפעול ממקורות הרבה יותר עמוקים. אני חושבת שאנחנו ב-2025 חוקים שונים. כל מיני מסורות שפעם דרשו המון זמן כדי להעביר עליי את הידע או whatever. היום אני אומרת לאנשים, כל החיים, צריך פה יד, צריך פה עזרה. כל מי שיש לו אור להפיץ אותו זריז, כאילו, עזבו אתכם מהתהליכים של פעם. שאתה רואה אותו בשנייה היום, כי אנחנו מאוד קרובים, אנחנו מאוד פתוחים. את ההודעות היום מטורפות, כל וואו. המסר סך הכל הוא באמת להזכיר לאנשים אתם יכולים לצאת מהמטריקס בלי לצאת מהמיטה. אתם לא בהכרח צריכים להתפטר מהעבודה, לעבור לגור בטבע, להיפרד מהבן זוג, לדעתי קשר עם הרעילה שלכם. כאילו, אתם לא בהכרח חייבים לעשות את כל הדברים האלה, רק בשביל להגיד, הנה, יצאתי מהמטריקס. אתם יכולים גם לעשות את זה מאיפה שאתם נמצאים. זה ככה... איך הייתי מתחילה? אני חושבת שהייתי מתחילה ללמוד, להתחיל להתנסות עם זרמים רוחניים. בסופו של דבר, מבחינתי, הרבה מהם מדברים על זה, הרבה דומים בעיניי. יש גם הרבה הבדל. מבחינתי, מי שמקשיב לנו מדבר עברית, כנראה שהוא גם יהודי, מאוד ממליצה על המגרש הביתי שלנו. גם שזה קשה להתחבר לזה היום, שיש הרבה דיסוננס, הרבה שנאה לעולם הזה, והרבה סיבות מוצקות. יש הרבה אנשים רציונליים והם מאוד מפחדים מהדת ומהקבלה, ואני יכולה להבין את זה. יותר טבעי ויותר קל לאנשים להתחבר לדברים של המזרח. לדברים שהם לא שלנו קל להתחבר, קל לקנות את הדברים האלה. זה ככה אני ואת התחלנו הרי, במסורת של היוגה, בודהיזם, אני חושבת שזו התחלה מצוינת. בסוף, כי מסר ראשוני הוא מאוד מאוד משותף ומאוד תורם לחיים, הוא בעצם היציאה מהגוף, של האחדות, שהכל אחד, אין באמת נפרדות. גופים שלנו זה יחידות שונות פה בעולם החומרי, זה לא אמיתי. בסוף הכל אחד, אין עוד מלבדו. לא בקטע של יש אלוהים והוא אחד, וזה האלוהים שלי, והאלוהים שלך הוא לא צודק, ישו הוא לא טוב ובודה הוא לא טוב, ורק אלוהים היהודי. ממש לא. אלא שהכל אלוהים, שהכל כאילו, הכל חלק מהעולם הזה. זו אולי הדרך הכי קלה. להתחיל איתה. משם כל אחד לוקח את זה לכיוון אחר. להתחיל רגע לשבת, לתרגילי נשימה, קצת מדיטציות. זה התחלה מאוד בטוחה, סך הכל, אותנטית, ומשם כבר אפשר להתקדם לחומרים יותר מתקדמים. ברגע שמבינים באמת את זה שאנחנו לא הגוף. את זה שיש פה את שוב, איך אפשר בכלל לקמת את זה, את הנושא הזה לכמה דקות? אי אפשר. אי אפשר. אולי באמת היום
אין דרך יותר, לא היה זמן יותר טוב בהיסטוריה של האנושות מאשר להיות תלמיד תודעה. אשר היום, ה-25 ליוני 2025, זה היום הכי טוב בהיסטוריה ללמוד את הדברים האלה. מחר הוא יהיה יותר טוב. למה? בגלל האינטרנט, בגלל הטכנולוגיה. גם היציאה מהמטריקס, הרבה פעמים, כזה, ה-AI הוא לא טוב, והטכנולוגיה, ולא, חבר'ה, כלי של הלייף, כלי מדהים, איזה כיף, ימלא, כאילו, איזה כיף שאנחנו בתקופה כזאת מדהימה, שהטכנולוגיה הורידה מאיתנו כל כך הרבה משימות, שמצד אחד כאילו קצת נבנו אותנו פיזית, אבל מצד שני, תודעתית, אנחנו, יש לנו זמן, אנחנו פנויים לשבת, להקליט פודקאסטים שמדברים על תודעה, לשבת במדיטציות, לא איזה כיף שאנחנו לא עסוקים כל יום ולהביא מים מהבאר, אנשים אוהבים לעשות איזה גלוריזציה להיסטוריה. חבר'ה, אנחנו בזמן מדהים, הכי טוב שיש, תגידו תודה שאתם פה, לא לבלבל את המוח, אוקיי? למדיה החברתית יש מחיר, נכון, צריך להתמודד איתה, אולי נעשה על זה פרק, על איך להתמודד איתה כמו שצריך, אבל סך הכל, אימא'לה, איזה כיף, תודה על החיים האלה, כאילו באמת, על השפע, הידע הזה, שבן אדם יכול להיכנס ליוטיוב, שלו, מתי שבא לו, ופשוט להיחשף לכל מיני אנשים, כל הרמות, כל הדתות, כל השפות, בינה מלאכותית כבר מתרגמת לך אותה, להכניס לינק לנוטבוק אליהם, למי שמגיע, הוא נותן לך כאילו רגע סיכום של ספר, שאתה אפילו לא צריך לקרוא אותו, הוא מכין לך פודקאסט, כאילו, אין זמן יותר מדהים להשיג ידע בחינם, ואיזה כיף. בואי באמת, נהיה בהודעה. וואו. אז תודה אלי. תודה אלי.